חברות, אני רוצה להראות לכם מה שנקרא במצב, בשידור חי, במצב אונליין, מה שנקרא, קבלו. הראל שלי הוא ער כזה מסטול, אחרי החיסון, הוא לא נינוח. אני מתחילה איתו בסליפי באמפ. חברות, זה המצאת המאה. זה כאילו ממצב של ערנות לא מוצא את עצמו, הוא תכף יהיה במצב ישן. זה פשוט מדהים מה שהמוצר הזה יכול לעשות. אני מקווה שבסטורי אחד אתם תוכלו לראות את זה. מה הייתי עושה בלי זה בשעת הגזי? מה הייתי עושה בלי זה במצבים כאלה של חיסון ושהילד לא נינוח? זה פשוט מדהים. הוא פשוט תכף ירדם. ככה חברות, הוא נרדם. תמיד שהוא לא מוצא את עצמו, אני שולפת את הסליפי באמפ. האמת שהוא ככה ממש עומד לי בסלון. הרצועה כבר פתוחה למצב והילד פשוט רגוע, וככה הוא יכול להירדם. אני מיד מקווה שבסטורי תקבלו חברות. הראל נרדם. זה מוצר גאוני, אני אומרת לכם. כל מי שיש לו ניובון, זה פשוט מוצר חובה. אפשר להשיג אותו בשילב. אני פשוט אומרת לכם, הוא באמת, הוא כלום כסף לעומת התוצר שהוא מביא. באמת, זה פשוט וואו. זה מה שיש לי להגיד. מי שסובל מגזים, ילד שלא מוצא את עצמו, איך אני קוראת לזה? ילד מנגנג, שולפת את הסליפי באמפ וסטו. ממש עוד טיפה. וזהו, הוא לא נינוח בגלל החיסון, אבל הוא לגמרי ישן חברות, זה מדהים.